פרק י. ולאחאב 70 בנים בשומרון. ויכתוב יהוא ספרים וישלח שומרון אל שרי יזרעאל הזקנים ואל האומנים אחאב לאמור. ועתה כבוא הספר הזה עליכם ואיתכם בני אדוניכם ואיתכם הרכב והסוסים ועיר מבצר והנשק. וראיתם הטוב והישר מבני אדוניכם, ושמתם על כיסא אביו, והילחמו על בית אדוניכם. ויראו מאוד מאוד, ויאמרו, הנה שני המלכים, לא עמדו לפניו, ואיך נעמוד אנחנו? וישלח אשר על הבית, ואשר על העיר, והזקנים והאומנים אל יהוא לאמור, עבדיך אנחנו, וכל אשר תאמר אלינו נעשה. לא נמליך איש, הטוב בעיניך עשה. ויכתוב עליהם ספר שנית לאמור, אם לי אתם ולקולי אתם שומעים, קחו את ראשי אנשי בני אדוניכם, ובואו אלי כעת מחר יזרעאל לה. ובני המלך 70 איש, את גדולי העיר מגדלים אותם. ויהי כבוא הספר עליהם, ויקחו את בני המלך, וישחטו 70 איש, וישימו את ראשיהם בדודים, וישלחו אליו יזרעאלה. ויבוא המלאך ויגד לו לאמור, הביאו ראשי בני המלך, ויאמר שימו אותם שני ציבורים פתח השער עד הבוקר. ויהי בבוקר, ויצא ויעמוד ויאמר אל כל העם, צדיקים אתם, הנה אני קשרתי על אדוני ואהרגהו, ומי היכה את כל אלה? דעו אפוא, כי לא ייפול מדבר אדוני ארצה, אשר דיבר אדוני על בית אחאב, ואדוני עשה את אשר דיבר ביד עבדו אליהו. ויחיהו את כל הנשארים לבית אחאב ביזרעאל, וכל גדוליו ומיודעיו וכהניו, עד בלתי השאיר לו שריד. ויקום ויבוא וילך שומרון, הוא בית עקד הרועים בדרך. ויהו מצא את אחי אחזיהו מלך יהודה, ויאמר, מי אתם? ויאמרו, אחי אחזיהו אנחנו, ונרד לשלום בני המלך ובני הגבירה. ויאמר, תפסום חיים, ויתפסום חיים, וישחתום אל בור בית עקד, 42 איש, ולא השאיר איש מהם. וילך משם, וימצא את יהונדב בן רחב לקראתו, ויברכהו. ויאמר אליו, היש את לבבך ישר, כאשר לבבי עם לבבך? ויאמר יהונדב, יש ויש, תנה את ידיך. וייתן ידו, ויעלהו אליו אל המרכבה. ויאמר, לך איתי, וראה בקנאתי לאדוני, וירכיבו אותו ברכבו. ויבוא שומרון, ויח את כל הנשארים לאחאב בשומרון, עד השמידו כדבר אדוני, אשר דיבר אל אליהו. ויקבוץ יהוא את כל העם, ויאמר עליהם, אחאב עבד את הבעל מעט, יהוא יעבדנו הרבה. ועתה כל נביאי הבעל, כל עובדיו וכל כהניו, קראו אליי, איש אל ייפקד, כי זבח גדול לי לבעל, כל אשר ייפקד לא יחיה. ויהוא עשה ועוקבה למען האביד את עובדי הבעל.
ויאמר יהוא, קדשו עצרה לבעל, ויקראו. וישלח יהוא בכל ישראל, ויבואו כל עובדי הבעל, ולא נשאר איש אשר לא בא. ויבואו בית הבעל, וימלא בית הבעל פה לפה. ויאמר לאשר על המלתחה, הוצא לבוש לכל עובדי הבעל, ויוצא להם המלבוש. ויבוא יהוא והונדב בן רחב בית הבעל, ויאמר לעובדי הבעל, חפשו וראו, פן יש פה עמכם מעבדי אדוני, כי אם עובדי הבעל לבדם. ויבואו לעשות זבחים ועולות, ויהוא שם לו בחוץ 80 איש, ויאמר, האיש אשר ימלט מן האנשים אשר אני מביא על ידיכם, נפשו תחת נפשו. ויהי ככלותו לעשות העולה, ויאמר יהוא לרצים ולשלישים, בואו הקום איש על יצא, ויקום לפי חרב, וישליחו הרצים והשלישים, וילכו עד עיר בית הבעל. ויוציאו את מצבות בית הבעל, וישרפוה. ויתצו את מצבת הבעל, ויתצו את בית הבעל, וישימוהו למוצאות עד היום. וישמד יהוא את הבעל מישראל, רק חטאי ירבעם בן נבט, אשר החטא את ישראל, לא סר יהוא מאחריהם, עגלי הזהב, אשר בית אל ואשר בדן. ויאמר אדוני אל יהוא, יען אשר הטיבות לעשות הישר בעיני, ככל אשר בלבבי, עשית לבית אחאב, בני רביעים ישבו לך על כיסא ישראל. ויהוא לא שמר ללכת בתורת אדוני אלוהי ישראל בכל לבבו, לא שר מעל חטות ירבעם אשר החטא את ישראל. בימים ההם החל אדוני לקצות בישראל, ויקם חזאל בכל גבול ישראל, מן הירדן מזרח השמש, את כל ארץ הגלעד, הגדי והראובני והמנשי, מערוער אשר על נחל ארנון, והגלעד והבשן. ויתר דברי יהוא, וכל אשר עשה וכל גבורתו, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי ישראל. וישכב יהוא עם אבותיו, ויקברו אותו בשומרון, וימלוך יהואחז בנו תחתיו. והימים אשר מלך יהוא על ישראל, 28 שנה בשומרון.